הלחימה ממשיכה בתוך מבני בתי החולים, בתוך המבנים בבית החולים. ישנם מחבלי חמאס וג'יהאד אסלאמי שהחליטו להתבצר. הם מתבצרים כרגע באזור מבנה חדר המיון. אנחנו בשלב הזה מפנים את החולים. יש שם כ-220 חולים. גם בשעות אלו לוחמים שלנו סורקים את המבנים, מפנים את הפצועים וממשיכים להילחם במתחם. תהיה פה עוד לחימה ממושכת, יהיו פה עוד מספר ימים למבצע הזה. עד כה עצרנו מעל 500 חשודים, מתוכם 358 הם מחבלים בחמאס או בג'יהאד האסלאמי. הם נכנעים. אנחנו מתחקרים אותם והם מביאים לנו מודיעין ערכי מאוד וחשוב. רבים מהמחבלים בשיפה, בדגש למחבלי הג'יהאד האסלאמי, נכנעו לכוחותינו. זאת מכה קשה מאוד לג'יהאד האסלאמי. רבים מפעיליו בצפון, שרוב הפעילים המשמעותיים, או נכנעו או נהרגו במבצע עד כה.
we had a very good discussion about the work that we've been doing for many months now on normalization, and that work is moving forward. We're continuing to make good progress. I believe we can reach an agreement.